המשמר יעבור לדום. משמר דום. המשמר יעבור. חברות וחברי הכנסת, הרמטכ"ל הרצי הלוי, ובשעות הבוקר המוקדמות של יום שבת קיימנו את הבטחתנו. חיל האוויר תקף ברחבי איראן. פגענו קשות ביכולת ההגנה של איראן וביכולתה לייצר טילים שמכוונים כלפינו, שאין כדוגמתה. נועם וישי סלוטקי, זכרם לברכה. התקיפה באיראן הייתה מדויקת ועוצמתית, והשיגה את כל מטרותיה. מעמידתם בסבל בל יתואר. שני הארגונים האלה, חמאס וחיזבאללה, שהוכנו לאורך שנים כזרוע ארוכה נגד מדינת ישראל, אינם מהווים עוד כלי אפקטיבי בזירה כשלוח של איראן. مطلب دوم مربوط به این حرکت شرورانه ای است که دو شب پیش اینجا انجام دادن. خب یه غلطی کرد، خودشون هم البته بزرگ نمایی میکنن، بزرگ نمایی اونا غلطه، اما توجه داشته باشید کوچک انگاری اون هم غلط. اینی که ما بگیم نه این چیزی نبود، اهمیتی نداشت، فلان، این هم غلط. اصلی خطای محاسباتی رژیم صهیونیستی باید به هم بخور. اینا دچار خطای محاسباتی هستند نسبت به ایران. کیفیت کار رو مسئولین ما باید تشخیص بدن و درست بفهمن و اونچه که صلاح این کشور و این ملت هست اون رو انجام بدن. איתרנו מתחם תת-קרקעי גדול מאוד, כקילומטר וחצי, ששימש את חיזבאללה ורדואן ללחימה והגנה. פה המחבלים התבצרו, אפשר לראות פה את
העמדה שהם בנו ובעצם ביצעו ירי על כוחותינו, ופה ניהלנו קרב עם המחבלים עד שהם ביצעו נסיגה. חדר גנרטורים, כלי עבודה, סולר, גריז, המון המון כלים. זה בעצם המקום שנתן להם פה אספקת חשמל. עוד עלייה לפיר, אפשר לראות של מתחמים, כמו שראים מתחמי לינה גדולים עם מיטות ומזרונים, וצמוד לכל מתחם לינה יש כיור ויש מטבח ויש שירותים ויש מקלחת. ככה בעצם בנוי כל הדבר הזה, כל מתחם כזה, מזרונים, מיטות עם תחמושת ביחד, מזגנים, ציוד לחימה, מקרר מלא, תירס, מרים, עוד מלא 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 דברים. אפשר גם לראות פה המון אמל"ח, עובד צלפים, עשרות רבות של תחמושות אם לא מאות, מטענים, מערכות יזימה, אפשר לראות איך הדברים שמורים. תיק רפואי, שימו לב תיק רפואי איך הוא נראה. יכולות תקשורת חוטיות, מסך שאיבה מין סוג של חמל לשלוט על מצלמות מסביב. הם היו הולכים פה ללחימה, אתה יכול לראות פה את המקלעים, כמות האמל"ח, יש לנו עלייה לפיר, אפשר לראות. המטרה של המערכת התת-קרקעית הזאת, ובייחוד המתחמי שהייה האלה, היא בעצם אותם פעילים של חיזבאללה, של רדואן, להגיע מהכפרים הסמוכים או מהכפר הזה כאזרחים רגילים על פניו, לבושים בבגדים אזרחיים, נכנסים למנהרה הזאת, למערכת התת-קרקעית הזאת, עולים פה על ציוד לחימה, על וסטים, נשקים קלים, נשקים כבדים, מקלעים, תחמושת, המנסאים שלהם, וברגע הפקודה יוצאים להתקפה למדינת ישראל. זאת מערכת שהם בנו מעל 15 שנים, ועכשיו אנחנו פה, ואנחנו נשמיד את המנהרה הזאת. Big one.